בסטודיו קטן בדרום תל אביב מקיימים אודי שפילמן ולהקתו חזרות על מופע בשם שבע קול ונשמה. אנחנו היינו בחזרות וגם דיברנו איתו ועם המנהל המוזיקלי ירון בחר. אבן יקיר לי ספרו איך התחיל כל המופע הזה. המופע הזה הוא המשך של תקליט שעשינו 2.5 שירון עשה את העיבודים שלו וניגן בו על רוב הכלים במחשב, ואחר כך כשזה נגמר רצינו להביא את זה לבמה. הלוך וקראת באוזני ירושלים לאמור, הלוך וקראת באוזני ירושלים לאמור, כה אמר. איך הגעת לחזנות? זה באמת קרה ממש במקרה. אני הלכתי לזה כמו שהולכים לחוג של ברידג', אז אני הלכתי לחוג של חזנות. מישהו זרק לי איזה משפט באיזה מקום, יש לך קול שמתאים לחזנות, הלכתי לחזן והתחלתי לחפש חזן שילמד, לא מצאתי, ובסוף פניתי לרב לאו שרעייתו הפנתה אותי לחזן הרשטיק שיש לו בית ספר לחזנות. מסתבר שבתל אביב יש בית ספר לחזנות. אני התחלתי ללמוד שם חזנות אצלו וזה נמשך 3-4 שנים. האמת היא שלא גומרים ללמוד חזנות, יש כל הזמן מה ללמוד. ואחרי 2 של לימוד תפילות ודברים כאלה, התחילו היצירות של החזנות, שזה נושא בפני עצמו. והיצירות האלה שבהתחלה נשמעות מאוד מבלבלות ועמוסות וקשות לקליטה, אחרי שהבאתי אותם הביתה והתחלתי לפרק אותם בשביל ללמוד אותם, פתאום גיליתי את האופי שלהם ואת ההתאהבות הענקית שקרתה לי, עד כדי כך שהפסקתי לשיר מוזיקה קלה ועברתי לשיר רק את זה. ואז עלה לי רעיון בראש, זאת אומרת, ירון היה הרעיון, אבל הריון, אמרתי, יש המון אנשים צעירים שהחזנות נעלמה להם, אם הם לא אנשים דתיים, אין להם סיכוי להגיע ולשמוע את זה, ורציתי להביא להם את החזנות. למעשה, מה שלנגד עיניי זה להביא את החזנות לאנשים שלא מכירים חזנות. ספר על הדיאלוג עם אודי, על העבודה איתו. טוב, זה התחיל באמת כמו אתגר רציני. זה לא כל יום נופל עליך לעשות תקליט שבעצם המנגינות שם הן נטולות הרמוניות, כמעט ברובן, מנגינות נטו, וזה נתן לי אפשרות להתבטא ולבנות את כל התפאורה מסביב למנגינה איך שאני רוצה. וגם לי לקח קצת זמן, אבל גם אני לאט ככל שהכרתי את המנגינות ואת התפילות, התחברתי למוזיקה. באמת יצרנו דיסק שגדול ומאוד מאוד מפואר באיך שהוא נשמע. על הבמה הקטנו את זה, כי אי אפשר היה לעשות את אותו גודל כמו שבדיסק, ועל הבמה עשינו את זה קצת יותר unplugged, קצת יותר אקוסטי. בהופעה אנחנו רוצים לעשות את זה יותר עולם, כלומר להכניס פרקשן וסאונדים וכל מיני דברים, כדי לקחת את זה למקומות שעוד לא לקחו את החזנות אף פעם. דרך החזנות, דרך העבודה על התקליט, התקרבת לדת? מאוד, כאילו, יש לנו דת מאוד יפה,
והרבה אנשים מפחדים מהכפייה שבדת, אבל הדת עצמה היא דת ממש יפה. אני לא מתבייש לספר שלא ידעתי להבדיל בין סידור ומחזור, אני בטוח שגם את לא יודעת. אז אני אספר לך שסידור הוא הסידור שמסדר את היום-יום ואת השבת ואת הזה ליהודי, והמחזור הוא דבר מחזורי של פעם בשנה, ראש השנה ויום כיפור. הנה, גם את יודעת, וגם אתם יודעים. החלום שלנו זה להסתובב בעולם, בפסטיבלים, גם למוזיקת עולם ולהפיץ את זה. זה בהחלט יכול לקבל את המקום שלו בין המוזיקה מעולמות אחרים, ממדינות אחרות, מדתות אחרות, ולעשות, להביא אהבה כזאת לכל האנשים, לעשות מין ואהבת לרעך כמוך כזה, דרך החזנות, זה כל מה שאנחנו רוצים לעשות. או הצנוע.